אהלן, בוקר טוב, יום שבת היום, נכון אתם? אנחנו פה מתחת לבית, אנחנו קופצים עכשיו לליזה וסטאס, הם פה גרים לידינו, ועכשיו אנחנו הולכים לשחק קצת וליהנות, והילדים ישחקו, כי אפשר להשתגע כבר בבית. נכון נתן? אז יאללה, התחלנו. תפוזים שלי. איזה כיף. מי העץ? איזה כיף. תפוזים סינים? אחלה יום, מקווה שנהנתם, ביי!